זה נעסוק בחייו ויצירתו של האומן מריציו גוטליב. גוטליב נולד ב-1856 למשפחה יהודית מסורתית משכילה בעיירה דרוהוביץ, אשר באותה עת השתייכה לאימפריה האוסטרו-הונגרית. גוטליב גדל בסביבה יהודית שהייתה משופעת בפטריוטיות פולנית. כתלמיד האקדמיה בקרקוב ראה עצמו כפולני וביטא זאת בציוריו בראשית דרכו. לדוגמה, הוא בחר לצייר את עצמו בלבוש אציל פולני ולייחד ציורים גדולים לאירועים היסטוריים מתולדות פולין. כך כתב: מה מאוד רציתי לעקור את כל המשפטים הגדובים כלפי בני עמי ולהביא שלום בין הפולנים והיהודים, שהרי תולדותיהם של שני העמים הן ספר תולדות הצער והייסורים. בהמשך, לאחר שנתקל בדעות קדומות וביחס אנטישמי מצד חבריו ללימודים, התעורר גם החלק היהודי בזהותו ביתר שאת. במהלך תקופת פעילותו הקצרה עסק גוטליב ביצירתו בנושאים יהודים שונים: סיפורי המקרא, ציורי הווה יהודי ודיוקנאות של דמויות יהודיות מסורתיות. גם כשצייר את ישו לפני שופטיו, נושא נוצרי פר אקסלנס, גוטליב בחר להציג את ישו כבעל חזות יהודית מובהקת, לבוש טלית, כאשר ברקע מוגבע ספר התורה. גוטליב מנסה לקרב את הברית החדשה למסורת היהודית, בתוך כך לגשר על הפערים בין העמים ולאחות את זהותו. בשנת 1878 מצייר גוטליב את אחד מציוריו האחרונים לפני מותו, והוא גם הנודע מכולם: יהודים מתפללים בבית הכנסת ביום כיפור. היצירה מתארת את ציבור המתפללים ביום הקדוש ביותר בשנה לעם היהודי, ומבוססת על בית הכנסת בעיירת הולדתו של גוטליב, דרוהוביץ. דרך אגב, ילידי דרוהוביץ נוספים הם הצייר אפרים משה ליליאן והסופר ברונו שולץ. יצירה זו, שהיא המאסטרפיס של האומנות היהודית, שזכתה להדים רבים עוד בימי חייו של גוטליב, מתארת את ציבור המתפללים ביום הקדוש ביותר לשנה לעם היהודי. היצירה איננה מתארת רגע מסוים בתפילה שניתן לזיהוי. לא ברור לנו אם זוהי תפילת כל נדרי או תפילת נעילה. יתרה מזאת, שמה המקורי של היצירה היה יהודים מתפללים בבית כנסת, ללא שיוך למועד מסוים בלוח השנה היהודי. רק בהמשך ניתן להאשם יהודים מתפללים בבית הכנסת ביום כיפור. היצירה איננה אילוסטרציה להלכות החיים היהודיים במאה ה-19, אלא מבטאת הלך רוח, את הרקע הרגשי החזק בחיפוש אחר הזהות הלאומית והדתית של גוטליב לצד סמליות אישית עבור האמן. הקומפוזיציה מורכבת מ-20 דיוקנאות, כש10 מתוכם ניתנים לזיהוי כדמויות בחיי האומן, ביניהם הוריו, ארוסתו לאורה ובני משפחתה, ואף הוא עצמו בכמה שלבים שונים בחייו. הדמויות מתוארות על רקע האדריכלות של פנים בית הכנסת, המחולק לשני מפלסים, קומת קרקע ויציע בו עזרת הנשים. בין המתפללים המתוארים בבגדי חג ועוטים ארסת טקסית, מופיע האומן עצמו 3 פעמים. במרכז הקומפוזיציה הוא מופיע בדמות גבר צעיר, בן גילו האמיתי, סקפן צעיר, ספק מתפלל לספק שקוע בהרהורים, העומד עטוף בטלית ליד העמוד. ראשו עטוי כיסוי ראש ושעון על יד ימין, ועל צווארו מדליון מעוטר במגן דוד ובראשי תיבות של שמו, מם ג'. בפעם השנייה מופיע האומן בצד שמאל בדמות ילד קטן, הלבוש מעיל ברוקד ולראשו כיפה רקומה, מהסוג שהיה נהוג לחבוש בימים הנוראים לפי מסורת יהודי פולין. מבטו פונה אל הצופה, ולידו מונח סידור תפילה פתוח בדף המתחיל במילה מלך. המדליון התלוי על צווארו זהה לזה שעונד בין דמותו הבוגר יותר. בפעם השלישית נראה האומן מצד ימין, כנראה בגיל בר מצווה, לבוש חליפה שחורה ומתבונן בדרשה. גם ארוסתו, לאורה רוזנפלד הנשל, מופיעה בציור פעמיים. פעם אחת ניצבת מימין לעמוד התומך וסידור התפילה סגור בידה. בפעם השנייה, משמאל, מתלחשת עם אמה. יצירה זו, שציורה שנה לפני פטירתו, ספוגה מלנכוליה. היא נותנת תחושה לביטוי מוקדם של אפשרות או משאלת לב של גוטליב להסתלקות מן העולם הזה. ביצירתה סיפר גוטליב, הופיעו אצלו קרוביו שמתו ומהקבר התחננו שיחזיר אותם לחיים באמצעות הציור.
הוא צייר לדבריו לא בצבעים, אלא בדם ליבו. הוא ראה את עצמו בין המתים, וכתב כתובת לעילוי נשמתו על גבי ספר התורה. כ"ט, כתר תורה, נדבה לזכרון נשמת המנוח כמהר"ר, כבוד מורנו הרב הגאון רבי, משה גוטליב זצ"ל. כתובת זו ממקמת אותו בעודו בחיים בין המתים, ומטבילה את היצירה כולה בנוכחות מטאפיזית. הרבה מאוד מן המסתורין האופף עד היום את שמו של גוטליב מתקשר עם יצירה זו. האם האמן ניבא את מותו? האם נטל את חייו בכוונה? האם נפטר משפעת חמורה או משברון לב? האם גוטליב מחק את כתובת שמו מעל מעיל ספר התורה לאחר בקשת אביו, אך החזירה לבסוף? את היצירה ניתן לקרוא כביטוי הפרטי של גוטליב, שבו הוא מעמיד את הרגע שבין החיים למוות כבחירה אישית, ובכך הוא מתגרה בתפילה הנאמרת ביום כיפור ונתן לתוקף. כן תעביר ותספור ותמנה ותפקוד נפש כל חי, ותחתוך קצבה לכל בריאותיך, ותכתוב את גזר דינם. גוטליב מציג את תפילת ונתן לתוקף הפרטית שלו, כאשר הוא כותב את שמו מעל מעיל ספר התורה, ובכך מתגרה בגורל ובאלוהים. ניתן גם לקרוא את היצירה כהתפייסות של גוטליב עם הזהות היהודית שלו. לאחר שכל חייו נאבק עם הרצון להתקבל על החברה הפולנית כשווה בין שווים, וצייר לא מעט סצנות מהברית החדשה, אך כשהוא ניגש לצייר את היצירת המופת שלו, הוא בוחר לצייר את רגע השיא של הקהילה היהודית בגולה, כאשר כל הקהילה מתקבצת יחד בבית הכנסת. הכישרון של גוטליב ופועלו נגדע בטרם עת, כאשר הוא נפטר מסיבוכים של מחלת השפעת והוא בן 23 בלבד. יצירותיו של גוטליב שימשו תקדים ומודל לחיקוי, והכשירו את הקרקע לדור שלם של אומנים יהודים אירופאים, אשר נכחו לדעת שאין ניגוד מהותי בין יהדות לאומנות. הציור הגיע למוזיאון עוד בשנת 39, והוצג במשך שנים רבות במבנה הראשון של מוזיאון תל אביב לאומנות, בביתו של מאיר דיזנגוף בשדרות רוטשילד בתל אביב. שם היה מוצג בזמן הכרזת המדינה על ידי דוד בן גוריון. היום הוא ללא ספק אחד מהדימויים האיקונים ביותר של האומנות היהודית. הוא מהווה נכס לאומי ומוקד משיכה למבקרים מכל העולם. אל היצירה הזאת אני חוזרת שוב ושוב במהלך השנה, במיוחד לקראת הימים הנוראים. היצירה מושכת אותי, הן מבחינת תוכנה, דמויות האנשים, דמותו של האומן המופיעה מספר פעמים, דמותה של לאורה, פרטי הלבוש ומבנה בית הכנסת, והן מבחינת טכניקת הציור, שכבות הצבע, האימפסטו, הלוא הם משיכות המכחול, החריטות הקטנות שנעשו בקצה מכחול. אך יותר מכל אני נפעמת אל מול יכולתו של האומן להנציח את עצמו בעודו בחיים. מצד אחד גוטליב מצייר את עצמו בגילאים המהווים נקודות התפתחות בחייו של ילד המתחיל ללמוד תורה בחדר, ילד בגיל בר מצווה ובחור העומד לפני נישואין, והנה עוד מעט יהפוך לבעל בית וימשיך כך את מסורת אבותיו. אך מצד שני, המשכיות חייו מוטלת בספק, לאור ניבוי מותו על גבי מעיל ספר התורה. דווקא יכולתו של גוטליב לתפוס את מצב הקיום הזמני הזה, הלימינלי, בין החיים למוות, בין הפוטנציאל הגלום בכל אדם לבין האובדן. מצב זה מייחד את הקיום האנושי, ורלוונטי לכל אדם, במיוחד בתקופה זו של השנה. שנה טובה וגמר חתימה טובה.